שלום וברכה, מסכת סוטה דף י', אנחנו מתחילים בדף ט עמוד ב' בשורה האחרונה. המלאך אומר לאמו של שמשון, כי הינך הרה ויולדת בן, ומורה לא יעלה על ראשו, כי נזיר אלוהים יהיה הנער מן הבטן, והוא יחל להושיע את ישראל מיד פלישתים. והמילה יחל מיותרת, הרי ניתן היה לומר, והוא יושיע את ישראל מיד פלישתים. ועל כן, אמר רבי חמא ברבי חנינא, הפכנו דף, הוחל שבועתו של אבימלך. שמשמעות המילה יחל זה מלשון לא יחל דברו, דהיינו, בטלה השבועה, שנשבע אברהם לאבימלך. דכתיב, ועתה הישבה לי ואלוהים הנה אם תשקור לי ולניני ולנכדי, כחסד אשר עשיתי עמך תעשה עמדי ועם הארץ אשר גרת בה. והסיבה לדבר, לפי שהם הפלישתים עברו על השבועה תחילה, בכך שהם שיעבדו את ישראל. וכתוב, ויגדל הנער ויברכהו השם. ואומר רש"י, כל ברכה שבמקרא זה לשון ריבוי, הוא דבר המתרבה ומצוי בו שובע. וממילא נשאלת השאלה במה ברכו, שהרי לא מצינו עושר בשמשון. עונה על כך אמר רב יהודה אמר רב, שברכו באמתו, שאמתו הייתה כבני אדם וזרעו כנחל שוטף. אמתו הכוונה איבר ההולדה שלו, והברכה הייתה שזרעו של שמשון יהיה כנחל שוטף, כי למה שנתאווה בו נתברך. ואחרי שפלישתים תפסו את שמשון ועברו את עיניו, כתוב, ויקרא שמשון אל אדוני ויאמר, אדוני אלוהים, זוכרני נא ואחזקני נא אך הפעם הזה, האלוהים, וינקמה נקם אחת משתי עיניים מפלישתים. ואמר על כך רב, שאמר שמשון לפני הקדוש ברוך הוא. ונקרא לפי גרסת הגאות הבח ברש"י, ריבונו של עולם, שכר אחת מעיניי תן לי בנקמה זו בעולם הזה, ושכר האחרת לעולם הבא. זכור לי 20, ובסוגריים כתוב, ו2 שנה ששפטתי את ישראל, ולא אמרתי לאחד מהם, העבר לי מקל ממקום למקום. ודווקא מקל, בגלל שהגמרא תגיד בהמשך ששמשון היה חיגר, אז כנראה שהוא השתמש במקל להליכה. והמילה ו2 מופיעה בסוגריים, מפני שבמפורש כתוב ששמשון שפט את ישראל 20 שנה, אבל הוא גם היה בבית האסורים 2 כתוב, וילך שמשון וילכוד 300 שועלים, ויקח לפידים, ויפן זנב אל זנב, וישם לפיד אחד בין שני הזנבות בתווך. ושואלת הגמרא, מה ישנה שועלים? למה הוא ישתמש לשריפת התבואה של הפלישתים דווקא בשועלים? עונה על כך, אמר רבי אייבו בר נגדי, אמר רב חייא בר אבא, אמר שמשון, יבוא, לפי הגאות הבח, שועל שחוזר לאחורה, ויפרע מפלישתים שחזרו בשבועתן. מסביר רש"י, כשצדים את השועל, הוא לא בורח, אלא חוזר הכלכלות. ממשיכה הגמרא תניא, שנינו בברייתא, אמר רבי שמעון החסיד, בין כתפיו של שמשון 60 אמה היה, שנאמר, וישכב שמשון עד חצי הלילה, ויקום בחצי הלילה, ויחוז בדלתות שער העיר, ובשתי המזוזות, ויסאם עם הבריח, וישם על כתפיו, ויעלם אל ראש ההר אשר על פני חברון. וגמירי, וידוע לנו במסורת, דאין דלתות עזה פחותות מ60 אמה. ומסתבר לומר שהכוונה, שהיה לו כוח עצום, ולא שמוטות הכתפיים שלו היו כ30 מטר. כתוב, ויוחזו פלישתים וינקרו את עיניו, ויורידו אותו עזתה, ויסרו ונחושתיים, ויהי טוחן בבית האסורים. אמר רבי יוחנן, אין תחינה אלא לשון עבירה. וכן הוא אומר, פסוק באיוב, תטחן לאחר אשתי, ועליה יכרעון אחרים. מלמד שכל אחד ואחד מהפלישתים הביא לו את אשתו לבית האסורים, כדי שתתעבר ממנו. ועל כך אמר רב פאפא, היינו דאמרי אינשי, זה מה ששגור בלשון בני אדם, כמי דשתי חמרה חמרה. לפני הרגיל לשתות יין מביאים יין, כמי רפוקה גרידא דובלה. ולפני הגנן מביאים סל של ירקות. ולכאורה דבר קשה, כיצד ייתכן ששמשון שהיה נזיר אלוקים, הפלישתים השתמשו בו כדי להשביח את זרע הפלישתים? ועל כך עונה האלשיך הקדוש, שהיה פרשן ומחבר דרשות מפורסמות על התורה, היה שדליח דרבנן ופוסק בצפת, תלמידם של רבי יוסף טייצק ורבי יוסף קארו. הוא גם היה רבו של רב חיים ויטל בתלמוד והלכה. הוא עמד בראש 2 ישיבות בצפת, בהן הוא לימד עיון, כאשר בהקדמה לספרו תורת משה המכיל דרשות על התורה, כותב האלשיך שעיקר עיסוקו היה בלימוד העיון, ואת דרשותיו על התורה הוא כתב בימי שישי לעת מצוא. לאחר חידוש הסמיכה על ידי רבי יעקב ברב, הוסמך האלשיך על ידי רבו רבי יוסף קארו, והוא עצמו סמך את רבי יום טוב צהלון. וכך כותב האלשיך הקדוש, על מה שאמרו רבותינו ז"ל שכל אחד היה מביא לו אשתו שתלד גיבורים כמותו, והלא כמו זר נחשב להם. אם לא שנאמר שהכוונה שהיה כל אחד מביא אשתו ומשמש עמה לפני שמשון, כדי שעל ידי שהיא מסתכלת בשמשון, היא תלד מבעלה כיוצא בו. ובהקשר לפסוק שהבאנו ממשיכה הגמרא, ואמר רבי יוחנן דרשה נוספת, כל המזנה אשתו גם היא מזננת עליו, שנאמר, אם נפתה ליבי על אישה ועל פתח רעי ערבתי, וכתיב בפסוק העוקב, תטחן לאחר אשתי ועליה יכרעון אחרים. והיינו דאמרי אינשי, וזה מה ששגור בלשון בני אדם, אי הוא בי קרא ואי תתי בי בוציני.
שני בני הזוג מתעסקים באותו דבר, הוא מתעסק בדלועים גדולים, היא מתעסקת בדלועים קטנים. ואמר רבי יוחנן, שמשון דן את ישראל כאביהם שבשמיים, שנאמר, בברכת יעקב דן ידין עמו כאחד שבטי ישראל. ודרש רבי יוחנן את הפסוק, דן ידין עמו כאחד, כיחידו של עולם במשפט צדק. ואמר רבי יוחנן, שמשון על שמו של הקדוש ברוך הוא נקרא, שנאמר, פסוק בתהילים, כי שמש ומגן אדוני אלוהים, חן וכבוד ייתן אדוני, לא ימנע טוב להולכים בתמים. והמילה שמשון מכילה בתוכה את המילה שמש, שזה שמו של השם אלוקים. מקשה הגמרא, אלא מעתה, אם המילה שמש זה שם השם, אז השם הזה קדוש והוא לא יימחה? והרי המילה שמש היא לא משבעה שמות הקודש שאסור למחוק אותם. אלא מסבירה הגמרא, הכוונה שהמילה שמש היא מעין שמו של הקדוש ברוך הוא. מה הקדוש ברוך הוא מגן על כל העולם כולו? אף שמשון מגן בדורו על ישראל. ומשמעות המילה שמש זה לשון חומה, כמו שכתוב בישעיה, ושמתי כדחוד שמשותייך. כך שאין המילה שמש שם קודש ממש, אלא הכוונה שהשם מגן ומציל את עם ישראל. ואמר רבי יוחנן, בלעם הרשע חיגר ברגלו אחת היה, שנאמר, ויאמר בלעם לבלק, התייצב על הולדך ואלך, אולי יקרא אדוני לקראתי ודבר מה יראני, והגדתי לך. וילך שפי. ומשמעות המילה שפי כמו דשף מדוכתי, שהעצם יצאה ממקומה. שמשון לעומת זאת חיגר בשתי רגליו היה, שנאמר, בברכתו של יעקב, יהידה נחש עלי דרך, שפיפון עלי אורח, הנושך יקווה סוס ויפול רוחבו אחור. ובמילה שפיפון יש שפייה כפולה. וממשיכה הגמרא תנו רבנן, שנו רבותינו בברייתא, 5 אנשים נבראו מעין דוגמה של מעלה, שהיה להם כוח מיוחד בו הם נשתנו מן התחתונים לתפארת, וכולם לקו בהם, שמשון בכוחו, שאול בצווארו, אבשלום בשערו, צדקיה בעיניו, עשה ברגליו. עד לכאן לשון הברייתא, ומרחיבה הגמרא, שמשון בכוחו דכתיב ויסר כוחו מעליו, שאול בצווארו דכתיב ויקח שאול את החרב ויפול עליה. ומסביר רש"י שמקום שהורגים בחרב זה הצוואר. אבשלום בשערו כדבעין עליהם מרקמן, כפי שנבאר בהמשך, צדקיה בעיניו דכתיב ואת עיני צדקיה הוא עיוור, עשה ברגליו דכתיב רק לעת זקנתו חלה את רגליו. ואמר רב יהודה אמר רב, שהחולי שהיה לעשה בעת זקנותו, שאחזתו פדגרה. מסביר רש"י שזה שם חולי שאוחז ברגליים, מה שנקרא בלעז פודגרה. מסביר בלעזי רש"י, צינית, שיגרון, מחלת פרקים, מה שמכונה כיום גאוט. ועל כך אמר לי, שאל מר זוטרא ברי בנו דרב נחמן לרב נחמן את השאלה הבאה, היחידה מפדגרה, לאיזה כאב דומה החולי של הפדגרה? אמר לו, זה כמחט בבשר החי. ועל כך שואלת הגמרא, מנה ידע? מהיכן ידע רב נחמן לתת את התיאור הזה? מביאה על כך הגמרא 3 אפשרויות. אפשרות ראשונה, איכא דאמרי, יש אומרים, מי חשב וחי יש בי. גם לרב נחמן היה גאוט. ואיכא דאמרי, ויש אומרים, מרבי שמי עלי. לרב נחמן עצמו לא היה את המחלה, אבל כך הוא קיבל מרבו. ואיכא דאמרי, אפשרות שלישית, סוד השם ליראיו ובריתו להודיעם. וממשיכה הגמרא דרש רבא, מפני מה נענש עשה ברגליו, מפני שעשה הנגריה, עבודת המלך בתלמידי חכמים, והמקור לכך שנאמר, כאשר באשה מלך ישראל בנה את הרמה כדי לעשות מצור על עשה, וכאשר הוא הסיר את המצור והמלך עשה השמיע את כל יהודה אין נקי, שהוא הזיק את כל האזרחים ובכללם את תלמידי החכמים כדי לפרק את אבני הרמה. ושואלת הגמרא, מהי הכוונה אין נקי? אמר רב יהודה אמר רב, שהוא הזיק אפילו חתן מחדרו, שכתוב בו נקי יהיה לביתו שנה אחת, וכלה מחופתה. וממשיכה הגמרא, כתיב וירד שמשון תמנתה, וכתיב שאומרים לתמר כלתו של יהודה, הנה חמיך עולה תמנתה. והרי גם שמשון וגם יהודה שניהם היו בארץ ישראל, אז מדוע אצל שמשון מופיע שהוא ירד לתמנה, ואצל יהודה מופיע שהוא עלה לתמנה? מביאה על כך הגמרא 3 תשובות. תשובה ראשונה, אמר רבי אלעזר, שלא מדובר על מיקום גיאוגרפי, אלא הכוונה לירידה ועלייה רוחנית. שמשון שנתגנה בה כתיב בירידה, שהרי הוא נסע מבנות פלישתים האסורות לו. יהודה שנתעלה בה כתיב בעלייה, שמשם בסופו של דבר נולדו פרץ וזרח שהעמידו מלכים ונביאים בישראל. תשובה שנייה, רבי שמואל בן נחמני אמר שמדובר על 2 מקומות שונים, 2 תמנעות היו, חדה בירידה וחדה בעלייה. תשובה שלישית, רב פאפא אמר חדה תמנה הווי, מדובר על מקום אחד שנקרא תמנה, דעתי מהי גיסא ירידה ודעתי מהי גיסא עלייה, שתמנה הייתה מיושבת באמצע שיפוע ההר, אז שמשון שבא לה מראש ההר נחשב יורד אליה, ויהודה הבא לה מרגלי ההר נחשב עולה לה. ומביאה הגמרא דוגמאות מימיהם, כגון ורודנה ובי ברי ושוקה דנרש, שהם היו עיירות שיושבות בשיפוע הערים. ואגב שהזכרנו את יהודה ותמר,
עוברת הגמרא לדרוש את הפסוקים בנושא. ותשב בפתח עיניים, מביאה על כך הגמרא 3 פירושים. פירוש ראשון, אמר רבי אלכסנדרי, מלמד שהלכה וישבה לה בפתחו של אברהם אבינו, מקום שכל עיניים צופות לראותו. שאנשים היו רגילים להתקבל שם אצל אברהם וללון, והיה חביב עליהם. פירוש שני, רבי חנין אמר רב, מקום הוא ששמו עיניים, וכן הוא אומר, פסוק ביהושע, וזנוח ואין גנים, תפוח והעינם. פירוש שלישי, רבי שמואל בן נחמני אמר שנתנה תמר עיניים לדבריה כשתבעה יהודה, ונתנה לעצמה פתח היתר שאין עבירה בדבר. כביכול עבר בראשה של תמר הדיאלוג הבא עם יהודה. אמר לה יהודה, שמה נוכריתת, אמרה לה גיורת אני. אמר לה, שמה אשת אישת, אמרה לה פנויה אני. אמר לה, שמה קיבל בך אביך קידושין, אמרה לה יתומה אני. אמר לה, שמה טמאת, אמרה לה טהורה אני. הוא מסביר רש"י, שהיא אמרה לעצמה, אני גיורת ואיני עובדת כוכבים, לכן אני ראויה ליהודה. אני פנויה ואני מותרת לכל אדם. אני יתומה והייתי קטנה כשהסיעוני אמי ואחיי, כך שאין הנישואים לער ועונן כלום לאסור על יהודה את כלתו, שאין זכות להם ולאחים להשיג קטנה, אלא רק האב זוכה בה, כדכתיב את ביתי נתתי לאיש הזה. ולפי ההסבר הזה אומר רש"י, צריך לומר שלא כדברי המדרש, שתמר לא הייתה ביתו של שם. ונקרא על פי התיקון של הגאון רבי עקיבא איגר, שמשנת 50 ליעקב כבר נפטר שם, ובסיפור של יהודה ותמר הרי יעקב כבר היה יותר מבן 110. לכן לא ניתן לומר שהיא הייתה ביתו של שם, אם היא הייתה קטנה כשהיא התחתנה עם ער ועונן. ואגב ההסבר הראשון שפתח עיניים זה פתחו של אברהם אבינו, מביאה הגמרא את הפסוק והייתה אשל בבאר שבע, ועל כך אמר ריש לקיש, מלמד שעשה אברהם אבינו פרדס ונטע בו כל מיני מגדים. רבי יהודה ורבי נחמיה נחלקו בדבר. חד אמר שאברהם פרדס נטע כדי להענות את העוברים והשבים, וחד אמר פונדק הוא בנה כדי ללון שם אורחים. ולשון והייתה אשל, אשל זה נוטריקון, ראשי תיבות, אכילה, שתייה ולוויה, שהיה אברהם מאכילן ומשכן, ואחר כך מלווה אותם לדרכם. ומקשה הגמרא, ביש למה נוח לי להבין למאן דאמר שהוא נטע פרדס, היינו דכתיב, לכן כתוב והייתה אשל כי פרדס נוטעים, אלא למאן דאמר שמשמעות המילה אשל זה שהוא בנה פונדק, אז מהי הכוונה והייתה? עונה הגמרא כדכתיב פסוק בדניאל, והייתה אהלי אפדנו בין ימים להר צבי קודש ובא עד קיצו ואין עוזר לו, שזה פסוק בדניאל על אחד המלכים, הרי שמשתמשים במילה והייתה גם לגבי בניין של ארמון. ובסוף הפסוק כתוב והייתה אשל בבאר שבע ויקרא שם בשם אדוני אל עולם. אמר על כך ריש לקיש, אל תקרא ויקרא, הפכנו דף, אלא ויקריא, מלמד שהקריא אברהם אבינו לשמו של הקדוש ברוך הוא בפה כל עובר ושב. כיצד? לאחר שאכלו ושתו עמדו לברכו, אמר להם וכי משלי אכלתם? משל אלוהי עולם אכלתם. ואז הודו ושיבחו וברכו למי שאמר והיה העולם. הוא מביא התוספות צ'אנס את ההשלמה במדרש, שיש שלא רצו לברך ברצונם עד שאמר להם אברהם, אם כך תשלמו על מה שאכלתם ושתיתם, והיה אומר להם תג מחיר שעולה למניין גדול, כי בכל זאת הם היו באמצע המדבר, וטורח גדול להביא שם המאכל והמשתה. וכשראו כך, כי היה רוצה אברהם שיפרעו את כל התשלום, אז בלית ברירה ברכו הקדוש ברוך הוא שלא ברצונם, על מנת שלא יפרעו שום דבר. וממשיכה הגמרא, כתוב ויראה היהודה ויחשביה לזונה כי כיסתה פניה. מקשה הגמרא, משום דכיסתה פניה חשבה לזונה, הרי זה בדיוק להפך. כיסוי פנים זה סימן לצניעות ולא סימן לפריצות. עונה על כך, אמר רבי אלעזר שכיסתה פניה בבית חמיה, ולכן יהודה לא ראה אותה כל הימים שגדלה בביתו, ולפיכך עכשיו כשהיא הורידה את הכיסוי הוא לא הכיר בה. אמר רבי שמואל בן נחמני אמר רבי יונתן, כל כלה שהיא צנועה בבית חמיה זוכה ויוצאים ממנה מלכים ונביאים. מנהלן, מה ההוכחה לכך? מתמר, נביאים יצאו מתמר, דכתיב חזון ישעיהו בן אמוץ, ומלכים יצאו ממנה מדוד. דאמר רבי לוי, דבר זה מסורת בידינו מאבותינו, אמוץ ואמציה אחים רבו. שאמוץ היה אביו של ישעיהו, ואמציה מלך יהודה, שהיה מזרע דוד, היה אחיו. מה שאומר שגם מלכים וגם נביאים יצאו מתמר. וכתוב, היא מוצאת והיא שלחה אל חמיה לאמור, לאיש אשר אלה לא אנוכי הרע, ותאמר הקרנה למי החותמת והפתילים והמטה האלה. ועל הלשון היא מוצאת, שואלת הגמרא, היא מתוצאת מבעילי. שהרי לשון מוצאת זה משמע לשון מציאה, לכן הייתה צריכה התורה לנקוט לשון הוצאה בעל כורחה, שהרי מדובר על כך שהיא מוצאת להורג. עונה על כך אמר רבי אלעזר, שרצתה התורה לרמוז שאכן מדובר על לשון של מציאה, שמדובר לאחר שנמצאו סימניה, שבא סמאל, שהוא המלאך של אדום וריחקן, כדי שתישרף תמר ולא יצא דוד ממנה שהיכה את אדום בגיא מלח.
אבל אז בא המלאך גבריאל וקרבן את הסימנים חזרה. היינו דכתיב, פסוק בתהילים, למנצח על יונת אלם רחוקים לדוד מכתם. שעל כך אמר רבי יוחנן, משעה שנתרחקו סימניה נעשית כיונה אילמת. ועל משמעות המילים לדוד מכתם, מביאה הגמרא 3 פירושים. פירוש ראשון, שיצא ממנה דוד שהיה מח ותם לכל. פירוש שני, דבר אחר, מכתם שהייתה מכתו תמה שנולד כשהוא מעול. דבר אחר, פירוש שלישי, משמעות המילה מכתם, כשם שבקטנותו הקטין עצמו אצל מי שגדול ממנו ללמוד תורה, כך גם בגדולתו. לפי הפירוש הראשון, מכתם, מח ותם לכל, הכוונה שדוד המלך היה ענה ותמים. לפי הפירוש השני, שהייתה מכתו תמה, הכוונה שנולד כשהוא מהול. לפי הפירוש השלישי, יש פה מעין החלפה של סדר המילה, מכתם, תם, מכותו, שהוא היה שלם בענווה, כמו כשהוא היה קטן, כך גם עד סוף ימיו. וכתוב, והיא שלחה אל חמיה לאמור, לאיש אשר אלה לו אנוכי הרע. שואלת הגמרא, ותמה למימר. ותאמר לשליח, אמור ליהודה שממנו ניירה ואלו סימניו. עונה על כך ומדייק את הגמרא מי אמר את הדבר הזה. אמר רב זוטרא בר טוביה אמר רב, ואמר לה, ויש אומרים שאמר את זה רב חנה בר ביזנא אמר רבי שמעון חסידה, ואמר לה, ויש אומרים שאמר את זה רבי יוחנן משום רבי שמעון בן יוחאי. נוח לו לאדם שיפיל עצמו לתוך כבשן האש ואל ילבין פני חברו ברבים. מנהלן, מה ההוכחה לדבר? מתמר שנוח היה לה להישרף ואל תלבין פניו של יהודה, ולפיכך שלחה לו, אם יודה ויגלה הוא עצמו את הדבר יגלה, ואם לאו תישרף ולא תגלה היא את הדבר. ועל כך שהיא נקטה את הביטוי הקרנה, אמר רבי חמא ברבי חנינא, בהקר בישר יהודה לאביו, בהקר בישרוהו. הוא מבאר את הגמרא, בהקר בישר יהודה לאביו שכתוב, הקרנה הקטונת בנך היא אם לא, בהקר בישרוהו שתמר שלחה אליו, הקרנה למי החותמת והפתילים. ודורשת הגמרא על כך שתמר אמרה הקר נא, אין המילה נא אלא לשון בקשה, שכך אמרה לתמר ליהודה, בבקשה ממך, הקר פני בוראך ואל תעלים עיניך ממני. ואכן כתוב, ויקר יהודה ויאמר צדקה ממני. היינו דאמר רב חנין בר ביזנא אמר רבי שמעון חסידה, יוסף שקידש שם שמיים בסתר ולא חטא עם אשת פוטיפר, זכה והוסיפו לו אות אחת משמו של הקדוש ברוך הוא. דכתיב, פסוק בתהילים שאנחנו אומרים בשיר של יום חמישי, עדות ביוסף שמו בצאתו על ארץ מצרים, שפת לא ידעתי אשמה. יהודה שקידש שם שמיים בפרהסיה, זכה ונקרא כולו על שמו של הקדוש ברוך הוא. שליוסף הוסיפו את האות ה', ובשמו של יהודה כלול שם השם בין 4 אותיות, י' ק' ו' ק'. וכיוון שהודה יהודה ואמר צדקה אכן ממני ההיריון, יצתה בת קול ואמרה, אתה הצלת תמר ושני בניה מן האור, חייך שאני מציל בזכותך ג' מבניך מן האור. מה נינו ומי הם? חנניה, מישאל ועזריה. ועל כך שאמר יהודה צדקה ממני ההיריון, שואלת הגמרא, מנה ידע? מהיכן הוא ידע שממנו היא מעוברת? שמא אף אחרים באו עליה כאשר היא ישבה בפתח עיניים. מתרצת הגמרא שאכן יהודה רק אמר צדקה, ויצתה בת קול ואמרה, ממני יצאו כבושים. הוא מסביר רש"י שהכוונה לדברים עלומיים שנגזרו מלפני השם, שיצאו מתמר ויהודה מלכים. ומשמעות המילה כבושים זה דברי סתר, גזירת המלך, כמו בעד יקב שדקות שבריחו למלך. וכתוב ולא יסף עוד לדעתה, אמר על כך שמואל סבא, חמו דרב שמואל בר עמי, משמי דרב שמואל בר עמי, כיוון שידעה שוב לא פסק ממנה. הוא מסביר רש"י, כיוון שיהודה ידע בה שהיא צדקת ולשם שמיים נתכוונה, לכן לא פירש ממנה, והמקור לכך כתיב אחר. את הביטוי ולא יסף עוד לדעתה, וכתיב התם. בתיאור הדברים שדיבר השם במתן תורה, קול גדול ולא יסף. ושם הכוונה לא הפסיק, וכך גם כאן הכוונה לא הפסיק. ציטוט מהמשנה, אבשלום נתגאה בשערו וכולי. תנו רבנן שנו רבותינו בברייתא, אבשלום בשערו מרד, שנאמר, נקרא בפנים, וכי אבשלום לא היה איש יפה בכל ישראל להלל מאוד מכף רגלו ועד קודקודו לא היה בו מום, ובגלחו את ראשו, והיה מקץ ימים לימים אשר יגלח כי כבד עליו, וגילחו ושקל את שיער ראשו 200 שקלים באבן המלך. הוא מסביר רש"י שמשנה לשנה הוא היה מגלח את שיערו מפני שנזיר עולם היה, שמותר לו לגלח אחת לי"ב חודש. וכנראה שמשמעות הביטוי בשערו מרד, שהיופי הפנימי של אבשלום, זה שהוא היה צדיק ונזיר, זה מה שגרם לו כנראה בסופו של דבר להתגאות ולמרוד בדוד אביו. תנא, ושנינו בברייתא, מה הכוונה אבן המלך? אבן שאנשי טבריה ואנשי ציפורי שוקלים בה. והגמרא בעירובין אומרת שהמשקלות בטבריה וציפורי היו משקלות גדולות. מידה כנגד מידה, לפיכך נתלה אבשלום בשערו, שנאמר,
ויקרא אבשלום לפני עבדי דוד, ואבשלום רוכב על הפרד, ויבוא הפרד תחת סובך האלה הגדולה, ויחזק ראשו באלה, ויותן בין השמיים ובין הארץ, והפרד אשר תחתיו עבר. אומרת הגמרא, שקל ספסרה באה למפסקי. לקח אבשלום את חרבו, ורצה לחתוך את שערו כדי להימלט. תנא, שנינו בברייתא דבי בבית המדרש של רבי ישמעאל, באותה שעה, לפי הגאות הבח, ראה גיהנום נבקע תחתיו. ולאחר שאבשלום נהרג, כמה גדול צערו של אב שכול לא עלינו. כתוב, וירגז המלך ויעלה לליאת השער ויבק, וכה אמר בלכתו, בני אבשלום, בני אבשלום, מי ייתן מותי אני תחתיך אבשלום, בני. ובהמשך כתוב, והמלך לעט, כיסה את פניו, ויזעק המלך קול גדול, בני אבשלום, אבשלום, בני. ושואלת הגמרא, הנתמניה, בני למה? מדוע השתמש דוד בביטוי בני 8 פעמים? עונה הגמרא, 7 פעמים הוא השתמש במילה בני, דאסקי שהוא העלה אותו מ7 מדורי גיהנום, ואידך, בפעם שמינית שהוא אמר את המילה בני, איכא דאמרי, יש אומרים דקריב רישי לגבי גופי, שהיה ראשו של אבשלום מושלך רחוק מגופו, וקרבו דוד על ידי תפילתו, ואיכא דאמרי, ויש אומרים שהמילה בני בפעם השמינית, דאייתי לעלמא דעתי, שעל ידי כך הביאו דוד לעולם הבא. עד לכאן דף י'. למעוניינים בהרחבה, הזכירה הגמרא את הפסוק, וילך שמשון וילכוד 300 שועלים. וכמובן שהדבר מזכיר את יחידת שועלי שמשון, שהייתה יחידה ממוכנת על גבי ג'יפים של צה"ל בתקופת מלחמת העצמאות. חטיבת גבעתי הוקמה מיד לאחר הכרזת האומות המאוחדות בכ"ט בנובמבר, מועד תחילתה של מלחמת העצמאות, וגזרת פעולתה הייתה חזית הדרום. פלוגה ב' של גדוד 54 בחטיבה הוסבה ליחידה ממוכנת, כדוגמת היחידות הממוכנות של חטיבת הנגב, שכונו חיות הנגב, אבל בניגוד ליחידות ההם שצוידו ברכבים מטעם הצבא, ליחידה זו לא הוקצה תקציב לרכב, היא השיגה אותו בדרך אחרת. צוות של הפלוגה יצא לתל אביב מצויד בצווים שנוסחו על ידי המ"פ, והם החרימו ג'יפים מידי אזרחים תל אביבים. מה שיצר בהמשך את המערכון של הגשש, המכונית המגויסת. פעילותה של היחידה פסקה בתום מלחמת השחרור, אבל בשנות 2002 אוחדו היחידות החטיבתיות בחטיבת גבעתי המחודשת לגדוד סיור, אשר אימץ את שמה של היחידה מתש"ח, ונקרא גם הוא שועלי שמשון.